שלום לכולם, אתם כאן על topgames.com. אני שומע קצת מוזר ככה, כי אני לא באמת נמצא במקום, אני לא נמצא על כיסא, אני נמצא בחדר, ויש אצלנו גם אורחים, אז כנראה שזה ישמע לכם גם רעשים מבחוץ, ובאמצעים זה הסרטון, איך לקבל טון הכסף ב-GTA. יש כמה שיטות, יש את השיטה פשוט לקנות כסף בפלייסטיישן סטור, אני בפלייסטיישן 4, אז אני יכול לקנות את זה בקלות, זה סוג של כרטיס אשראי ל-GTA אונליין. אני בעצם אראה לכם שתי שיטות הכי מהירות להרוויח כסף בלי לקנות את זה. קודם כל השיטה הזאת היא תהיה קצת ארוכה, כי אני צריך להשיג את המכונית הטובה, זה למכור מכוניות, אבל זה לא כל כך שווה, אתה תרוויח איזה 2,000, 3,000 או 25,000, אבל זה רק אם אתה מבזבז יותר מהסכום. בעצם, והשיטה השנייה זה שיטה שאני אדבר עליה אחר כך, אז בעצם כאן אני נוסע, זה כמו שאמרתי באיך להיכנס לכלא, אנחנו בעצם, אני לא באמת משחק, אני יכול לשחק באופן אחר, אבל זה יהיה רק אחרי שאני משחק בדבר הזה, וזה בעצם סרטון שלקחתי ממשהו שהקלטתי כבר איזה שבוע לפני, פשוט קניתי משחק חדש ויש לי עוד הרבה דברים, Watch Dogs. כדאי לכם לצפות בעוד סרטונים בערוץ, יש הרבה חומר מעניין. בעצם כאן זה עכשיו אני הולך למחסן, כי חשבתי שכאן זה בעניין המכוניות, זה לא תמיד יעבוד כמו עכשיו, יש מכוניות שהוא יקבל ויש מכוניות שהוא לא יקבל בכלל להיכנס, בגלל זה לא כל כך משתלם, זה רק כאלה שלא נדירות או שהן לא נראות כמו זאתי, לא מכוניות ספורט ולא מכוניות טובות. בעניין הבזבוזים, הכי כדאי לקנות בית, בגדים ונשקים בעצם. חוץ משזה בעצם הדברים שהכי אפשר לקנות, אבל לא מחסנים. ומכוניות גם, זה מכונית אחת. יש כאלה עשירים שקונים כמה מכוניות. אני טכנית בזבזתי המון, המון כסף על בגדים. כי, לא יודע, אני אוהב את זה. ככה לשים לו בגדים כאלה וזה יהיה מגניב. וגם על הבית בזבזתי הרבה כסף, ובעצם על נשקים כל הזמן, כי אני משתמש בהם רצוף. אני בעצם משחק עכשיו Watch Dogs יותר, אבל זה כי רק אתמול קניתי את המשחק, אז בעצם זה לא כל כך חשוב. אז כדאי לכם לצפות בעוד סרטונים של הערוץ. עכשיו בעצם אני מוכר את המכונית, ואני מקווה שגם אני אקבל מספיק כסף, אני לא כל כך זוכר מה זה, וגם אני אראה לכם את המשימה האמיתית, איך להרוויח ממנה הרבה כסף. ועוד פעם סליחה על הקולות האלה, פשוט היום חג ויש אצלנו אורחים. בעצם אנחנו כאן מוכרים את המכונית הזאת, ובניגוד לסרטון אחד ביוטיוב שאמר לכם לעשות survival ולמכור מכוניות, אז בעצם רק על למכור מכוניות זה טוב, אבל זה רק להתחלה, פשוט תגנבו מכונית, תכנסו למסך וזה ייתן לכם איזה 3,000 או 2,000 או 1,000 דולר, משהו שיכול להיות כהתחלה טובה לאלה שרק התחילו לשחק בעצם. אבל survival לא נכון, survival זה די קשה, רק אם אתם משחקים הרבה אנשים אז זה טוב והם חייבים להיות טובים כדי להגיע לרמה 20, לשלב 20. והנה, קיבלתי 1,200 דולר, והמשימה האמיתית היא, זה משימה ממש כיפית, ממש כיפית, הרבה משימות כיפיות בזה, וזה סימן די מוזר, אני לא כל כך יודע, אבל זה מה שאתם רואים הרגע בטלפון. בואו נראה. זה אני סימנתי את הקרוב ביותר, מרוצים גם יכול לתת לכם כסף, יש איתה איך להרוויח בכסף, אבל זה לא נותן, זה נותן איזה 7,000. זה משימה שכל פעם אתה מקבל 3,000, 3,000, 3,000, 3,000 ועוד כל מיני, ואתה יכול לקבל אפילו 100,000 או 200,000. זהו סוף הסרטון, תודה רבה שצפיתם בנו,
ניפגש, וגם תירשמו לערוץ, תעשו לייק, וצפו בעוד סרטונים שלנו, כי יש מה לראות. יאללה, ביי.